ספר משלי, אומר שלמה המלך בפרק א', פסוק ג', לקחת מוסר השכל, צדק ומשפט מישרים. כמה פירושים לפסוק הזה. לקחת מוסר השכל, צדק ומשפט מישרים. אמר רבי יהושע בן לוי, אם זכה אדם לתורה, אז הוא צריך להשכיל בכל דבר ודבר. זה נקרא השכל. אם הוא לקח מוסר של התורה, אז הוא צריך להשכיל בכל דבר ודבר. פירוש נוסף, לקחת מוסר השכל, אם זכה אדם לתורה, הוא צריך להיות צדיק בכל הדרכים שלו. צדק ומשפט מישרים. זכית לתורה, בעזרת השם גם בדברים אחרים יהיה לך טוב. דבר אחר, לקחת מוסר השכל, כיוון שנתמנה אדם שופט, הוא צריך להשכיל איך הוא מזכה את הזכאי, וזה נקרא צדק, ואיך הוא מחייב את החייב, וזה נקרא משפט. זה לקחת מוסר השכל, צדק ומשפט מישרים. זכית להיות שופט, זכית להיות דיין, אתה צריך להשכיל איך לחייב את החייב ולזכות את הזכאי. דבר אחר, לקחת מוסר השכל, כיוון שנתמנה אדם שופט, צריך להשכיל איך מדקדק את הדין בשביל שלא יחטא ויחטיא את העולם. שכיוון שהוא מקלקל את הדין, הוא חוטא ומחטיא את העולם, אבל אם הוא מוציא את הדין לעמיתו, אז יוצא שהוא כמו הקדוש ברוך הוא, נמצא צדק, הוא עושה צדק ומשפט מישרים. מה מישרים הללו אדם מהלך בהם ואינו נכשל? כך אם מוציא הדין לעמיתו, אינו חוטא ומחטיא את העולם. דבר אחר, צדק ומשפט מישרים. מה מישרים הללו אדם רץ בהם ולא נכשל? מישרים, זה יש לו מסילה, יש לו דרך, הוא רץ והוא לא נופל. כך אם מוציא את הדין לעמיתו, לא נכשל. ליום הדין רצים מלאכי השרת ומלמדים עליו זכות. אתה רצת בדרכים ישרות, ואתה דיין, ואתה עושה את זה כמו שצריך, ובסופו של יום יבואו מלאכי השרת, והם בעזרת השם גם ילמדו עליך זכות. זה לקחת מוסר השכל, צדק ומשפט מישרים.